רפואה מותאמת אישית, למעשה זה חלום רטוב של כל חולה וכל אונקולוג, אבל המונח אינו מדויק. זה לא התאמה אישית, זה נקרא יותר רפואה מדויקת, כפי שאמר לכם דורון עצר. המטרה היא לבחור את הטיפול על בסיס המאפיינים המולקולריים של הגידול, אשר אמור להביא לנו תגובה טובה יותר, במחיר של רעילות נמוכה יותר. ולזה יש לנו שלוש מדרגות. המדרגה הראשונה, שהגיל שלנו מכיר, זה הבלוקבאסטר מדיסין, זה טיפול לפי אתר מחלה. אתר מחלה, סרטן שד, שלב TNM, דרגת דיפרנציאציה, וזהו. הסטרטיפייד מדיסין זה כבר חלוקה באותו גידול לתת קבוצות על פי היסטולוגיה. סקוואמוס, אדנו, מספר בלוטות, מאי, מה שהתקדמו ב-15 שנה האחרונה, מאי ימין ומאי שמאל. הטיפולים והסנוניות הראשונות שהחלו לגבי הטיפול הממוקד הופיעו בסרטן השד. לפני עשרות שנים, הסטטוס נקבע לפי הקולטנים לאסטרוגן ופרוג'סטרון, עם פיתוח תרופות כנגד הקולטנים. המהפכה הנוספת התרחשה כבר לפני 20 שנה. הרטו זה גורם גדילה, כאשר הוא בביטוי יתר, הוא גורם לאלימות ופרוליפרציה של הגידול בקצב מהיר יותר. וברגע שגילינו את החולות, שזה בערך 20%, שיש להם ביטוי יתר באר, ופיתחנו נוגדן שנקרא הרספטין, 50% מהחולות מנענו תמותה. זאת אומרת, בטיפול אג'וונטי, אחרי ניתוח, חולות שמקבלות הרספטין, 50% ירידה בתמותה, וזה סופר משמעותי. במעי הגס, כפי שאמרתי לכם, הנוגדנים כנגד ער, כמו הציטוק צימג, פותחו לגידולים מטסטטיים של המעי. אבל הטיפול הזה נכשל. הטיפול הזה נכשל כי זה לא עבד במספר רב של חולים. ואז בהמשך נמצא שיש מוטציה גנטית בחלבון כהרס למשל, זה גורם לעמידות. הנה אתם רואים פה, זו קבוצה של רק 15% מגיבים. אבל אנחנו נראה פה 40% מהחולים יש להם כהרס, לכן אין להם שום סיכוי להגיב לציטוקסימב. ועוד 15% יש להם בירף, גם להם אין סיכוי להגיב לציטוקסימב. ואז היום בעצם כל חולה שמגיע למכון עם מחלה מפושטת, נשלח לבירור מולקולרי כדי להתאים לו טיפול יעיל יותר. ומה קרה בסרטן הריאה? כפי שאתם רואים, אני באה בימים, ובמשך יותר מ-20 שנה, זה מה שראינו. זאת אומרת, כל התרופות החדשות שנכללו על בסיס פלטין, כל התרופות החדשות, הדאבלט, נתנו את אותה עקומת הישרדות עצובה, בעצם קצרה מאוד, מה שנקרא חיים, החולים חיים מספר חודשים, ואין שום התקדמות בין כל התרופות, אפילו כרטיס אשראי של בעלי לא נכנס פה. ואז בעצם מה קרה? מה שקרה בעשור האחרון בעצם זה ההבנה הציטוגנטית של הגידול. שימו לב מה טיפלנו כל הזמן בחולים. כאילו זה מחלה אחת. אבל הקבוצה של סרטן ריאות גרורתי היא קבוצה הטרוגנית. כולם קיבלו את אותו דאבלט. אבל למדנו שיש להבדיל בין חולי סקוואמוס, גידול קסקסי, או חולי אדנו. ועם הזמן למדנו וגילינו את האונקוג'ניק דרייבר. בעצם האונקוג'ניק דרייבר זה גורם גדילה שנדפק לו במערכת, הוא עובר מוטציה, וברגע שהוא מוטנטי, הוא מפקד על הגידול. והגידול הופך להיות אלים יותר, והגידול הופך להיות תלוי במוטציה הזאת. אז מה צריך לעשות? צריך לתרגם. צריך לתרגם משהו שבעצם ימנע את המוטציה או יתקן את המוטציה כדי להרוג את הסרטן. ואם אתם רואים את הטבלה הזאת והייתם שואלים אותי לפני 12 שנה, הייתי אומרת לכם שזה חלום, אבל הנה החלום מתגשם. עדיין ל-30% אין לנו אונקוג'ניק דרייבר, אבל לחלק ולקרס אין לנו עדיין טיפול מענה, אבל לכל זה בעוגה יש לנו טיפולים ממוקדים, אשר הטיפולים הממוקדים האלה הצליחו לעשות את הדברים שאנחנו חולמים עליהם, זה לנסות להאריך את ההישרדות של המטופל, אבל לא במחיר של הרעת איכות חיים,
אלא נהפוך הוא שיפור איכות החיים. ואם אתם תסתכלו מה שקרה בשנות ה-80, טרם הולדתי, החולים חיו 6-8 חודשים. בשנות 2010 הם כבר חיו בממוצע שנה. והיום, ב-2016, החולים שיש להם מענה לטיפול ביולוגי או מתאימים לטיפול ביולוגי, מגיעים ל-30 חודשים. זה באמת חלום. אבל עדיין הקבוצה הזאת שמגיעה ל-30 חודשים, שמתאימה לטיפול ביולוגי, היא קטנה. היא בערך 20-25%. אז יש לנו 75% בעצם שאנחנו צריכים לשנות את מהלך המחלה. ובא לקראתנו האימונותרפיה. לאורך שנים ארוכות האימונותרפיה נכשלה כישלון חרוץ בסרטן הריאה, ואנחנו הכרזנו על סרטן הריאה בניגוד למלנומה והיפרנפרומה כנות אימונוגני. עד שגילינו את הצ'קפוינט איניביטורס. ה-PD-1, הפרוגרם דס-1, כאשר הוא נקשר ל-PD-L1 שמופרש מהגידול, הקשר הזה בעצם מונע את פונקציה, יעילות, התפקיד של תאי ה-T. אז מאוד פשוט מה צריך לעשות. צריך נוגדן כנגד או ה-PD-1, או לחסום אותו בלבל של תאי הגידול, את ה-PD-L1, ואם אנחנו חוסמים את הזה, אנחנו משחררים את המעצור, ולמעשה מאפשרים לתאי ה-T לעבוד מחדש. העידן הזה של האימונותרפיה בסרטן ריאה, בקו שני, כל המחקרים התחילו בקו שני, זאת אומרת אחרי כישלון של פלטינום, הראה לנו שיש תגובות שנמשכות לזמן. זאת אומרת, זה תגובה, זה לא survival, זה תגובה. אני מעולם לא ראיתי מה שנקרא עקומה שיש לה זנב מאוד יפה אצל חולים שאינם מתאימים לטיפול ביולוגי. וגם מבחינת פרופיל הבטיחות, האימונותרפיה הרבה יותר קלה מאשר באפור, החמותרפיה מבחינת תופעות לוואי. ואז במהפך שבדקנו את הקריטרודה, שזה PD-1, מול הדאבלט הסטנדרטי מזה שמלווה אותנו 30 שנה, וראו איזה פלא, לראשונה, ה-PFS, סטטיסטי משמעותי, עקומות פתוחות לרווחה, עם מה שנקרא משמעות על ה-overall survival, ואנחנו היינו שותפים בעבודה הזאת, וגם המאמר שהתפרסם, אנחנו חלק מהמחברים בתוך המאמר. זאת אומרת, מה חיפשנו באימונותרפיה? חיפשנו מרקר או סמן שייתן לנו, איזה ביומרקר ייתן לנו אינדיקציה, מי החולים שאמורים להגיב? לא 100% מהחולים מגיבים, מגיבים בסביבות 30%. אנחנו רוצים לדעת מי אלה ה-30 או 40% שיגיבו. אז ה-PD-L1 זה אחד המרקרים שהוכיח שהוא סמן פרוגנוסטי ופרדיקטיבי, מה שנקרא MSI. MSI היום ה-FDA אישר 15 גידולים שיש להם high MSI להיות מטופלים במעקב PD-1, אבל זה בערך 2-4%. Mutation load זה בערך שיעור המוטציה ששונה מגידול לגידול. בסרטן ריאה הוא מאוד מאוד גבוה ועדיין לא פרקטי לבדוק אותו, ולכן היום טווח הטיפול בחולים הוא טווח מאוד משונה. כל חולה שמגיע עובר עיבוד מולקולרי לפני תחילת הטיפול. עובר מה שנקרא את כל הסמנים לביולוגיה, עובר בדיקה ל-PD-L1 לראות אם הוא מתאים לאימונותרפיה, ורק כשיש לנו בידיים את התוצאות, אנחנו מחליטים על הטיפול. אנחנו שולחים את הבדיקה למעבדה מרכזית וצריכים לדעת שהזמן בחולים עם סרטן ריאות גרורתי הוא מאוד קריטי, והזמן לוקח כ3-4 שבועות. מה זה? יש לנו חברת ביוקרטיס מבלגיה, מערכת אוטומטית ב-real-time PCR בודקת. מה היתרון של המערכת בנוסף לזה שהם עברו אישור באירופה? אין צורך בכוח אדם מיומן. אין צורך בהכנה. אנחנו מבקשים מיבגני אדלשטיין ומקרבצוב סלייד אחד מהפתולוגיה. זמן הבדיקה הוא 150 דקות. והחולה מקבל תשובה למוטציות השכיחות. זה לראשונה בארץ, זה מתנסה כרגע במאיר, ואנחנו, אם יש לנו תשובה, לא אמורים לחכות 3-4 שבועות. השיתוף פעולה יחד עם המכון הפתולוגי בראשותה של אביבה קצב, מנהלת המעבדה, הקיטים ניתנו לנו במתנה,
ומה שאנחנו צריכים לעשות זה ולידציה, להשוות בין התוצאות של כאן לתוצאות שהתקבלו במעבדה המרכזית, והתחלנו את הפרויקט באפריל. עד כה ביצענו בסרטן ריאה ובמעי מספר בדיקות, יש לנו התאמה של 100% בין התשובות שהתקבלו במכשיר במאיר לבין התשובות במעבדה המרכזית. הדוח מוכן בימים אלה, יישלח למשרד הבריאות, ואם יהיה לנו אישור, אנחנו נהיה ראשונים בארץ שנוכל לתת מענה תוך יום ל-EGFR, לבירף וקיירס. גרוסמן, תראה, תגיד, תראה התלהבות, תראה התלהבות, תראה התלהבות. לאן אנחנו חולמים להגיע? אנחנו חולמים להגיע לעקומות כאלה, ואנחנו חולמים להגיע לריפוי. תודה רבה על ההקשבה, והמשך יום פורה. 10.